פנתה אלינו גברת שהתלוננה בנציבות תלונות ציבור על שופטים, נגד שופטת. הנציבות גנזה את התלונה, לא התייחסה לזה יותר מדי ברצינות. פרטים שהיו בתלונה הועלמו מתגובת השופטת, פרטים מאוד משמעותיים שלנו נראו. מה עשתה הגברת? לא הרבה. לגברת הזו יש תלונה נוספת. תלונה נוספת התלוננה נגד שופטת אחרת בבית משפט אחר, במקרה לגמרי אחר. מה עשתה הנציבות? גנזה את התלונה. מה אמרה לה הנציבות? תשמעי. העניין שלך כבר נבדק שנה שעברה, אמנם נבדק שנה שעברה, יש פה פרטים חדשים שלא היו בתלונה אחרת שהגישה שנה שעברה. הגברת מיואשת, מה עשתה? פנתה אלינו. טוב, אני לא יודע אם נוכל לפתור את כל הבעיות של הגברת, דבר אחד נוכל להבהיר למה הדברים האלה קורים במצב היום. מה בדיוק קורה? הנציבות הזאת היא למעשה נציבות תלונות ציבור על שופטים. היא כמו הרבה גופים מוסדיים אחרים במדינה, היא לא מתייחסת יותר מדי ברצינות לבעלי דין שאינם מיוצגים. יש עם זה בעיה קשה מאוד, היא גם מגבה שופטים ושופטות באופן די טבעי. זה לא מה שהחוק אומר, זה לא מה שהחוק מורה, יש הוראות חוק ברורות, איך צריך לפעול, מה צריך לעשות במקרים מסוימים. מצד שני, אין לציבור המתדיינים האלה שום פה, אין הרבה מה לעשות עם זה, אם הנציבות גונזת את התלונות, אין להם הרבה מה לעשות. מצד שני, הנציבות הזאת, יש צורך לפנות אליה כשרוצים למצות הליך נגד שופטים ושופטות. הדבר הזה הוא דבר חמור, הוא אפילו דבר נורא, מפני ששופטים שלא צריכים להיות במערכת, נשארים במערכת. האם זה המצב של, שבאמת הנציבות מתייחסת בשוויון לכל סוגי האוכלוסייה? לא, לא, ממש לא, לא, לא. רצוי שתהיה עובד של פרקליטות המדינה, אולי משהו עם המשטרה. הגברת פונה לנציבות, מתלוננת, מקבלת גניזת תלונה, אף אחד בעצם לא מברר את התלונה שלה. אומנם ביקשו את תגובת השופטת, אז שום דבר, רוב הפרטים בתלונה בכלל לא עלמו, השופטת בכלל לא מתייחסת או כן מתייחסת, אבל הנציבות בכלל לא מתייחסת לזה, ואנחנו קראנו את התלונה, פרטים חמורים, פרטים מהותיים, זה לא פרטים תפלים שאפשר לעבור עליהם לסדר היום. ולעומת זאת, שרק נבין איך עובדת האפליה, האפליה קשה, פרקליטה, הפרקליטות, שנאמר לה איזה אות, נאמרה לה אות, לא במקום, שופט אמר אות, כן בכוונה, לא בכוונה, פרצה בבכי הפרקליטה, יצא מהאולם, זה הגיע לתלונה, אין בנציבות, אצל שרת המשפטים שהתערבה, נשיא בית משפט עליון שהתערב, כל זה למה? בגלל אות, אות לא נכונה שנאמרה. מה קרה עם השופט? הוא כבר לא בכס המשפט, הוא פשוט עזב, גרמו לו לעזוב. לא היה לו כבר חשק אולי להמשיך בשיפוט. זה מה שנקרא מגמתיות. וזה עולה גם מתלונה נוספת שהגישה הגברת. הגברת מגישה תלונה נוספת, בהליך נוסף, נגד שופטת נוספת, בכלל בבית משפט אחר. מה עושה הנציבות? גונזת. גונזת התלונה. מה היא מספרת לה הפעם הנציבות? הנציבות מספרת לה ואומרת לה דבר כזה, תשמעי, התלונה שלך כבר נבדקה שנה שעברה באותו נושא. האומנם? בדקנו. מה היה בתלונה בשנה שעברה? אותו נושא? אותה תלונה, יש המון פרטים חדשים שבכלל לא היו בתלונה הקודמת. תשמעו, זה דבר נורא, זה דבר מחריד. נציבות שעובדת על פי חוק, שצריכה לפעול על פי חוק, שצריכה להתייחס קודם כל באופן שוויוני, גורמת לדברים מחרידים, מחרידים. יוצא החשק בכלל לפנות אליה. זה לא של פונה או פונה אחת, מתלוננת או מתלוננת אחת, זה ריבוי מקרים. מצד שני, ראיתי הרבה פניות. של עורכי ועורכות דין. איזה התייחסות? קודם כל התגובה היא יותר מהירה מהנציבות. האינטראקציה הרבה יותר ברורה. כבר כותבים את זה בצורה יותר משפטית. גם אם יותר מתומצתת, יש בכלל התייחסות. אז מה המסקנה? שלמי הנציבות הזו? עבור מי היא בכלל פועלת? עבור עורכי ועורכות הדין או עבור הנציבות? ולא נשכח. השם שלה זה נציבות תלונות ציבור על שופטים. ועבור בעצם מי הנציבות הזאת עובדת? עבור מי? עבור השופטים? עבור האזרחים? אולי בכלל עבור אותם מי שפועל מטעמה? אולי זה איזה מקום עבודה נוח? מה, זה מקום עבודה פרטי? עבור מי היא עובדת? לא נשכח, השם שלה זה עדיין נציבות תלונות ציבור על שופטים.
ואלה דרך אגב לא מקרים בודדים. מה בעצם הבעיה? הבעיה שהנציבות הזאת היא מרכז, כי כדי למצות הליכים משפטיים ולבוא ולהגיד אני רוצה או רוצה לבוא ולמצות הליך מול שופט או שופטת, רשם או רשמת, צריך לעבור בעצם דרך הנציבות הזו. הנציבות הזו בעצם משתמשת בכוח המשרה שניתן לה לרעה, כשהיא פועלת למעשה באופן מגמתי מול אזרחים שאינם מיוצגים. זו בעיה, זו בעיה קשה, צריך להביא את זה למודע לאזרחים. מצד שני, זה גם ברור, כל עוד החוק הזה קיים, חוק הנציבות, ומיצוי ההליכים קיים, מה לעשות? צריך לעבור דרך אותה נציבות, עדיין. ועכשיו הגברת מבולבלת לגמרי, מה היא יכולה לעשות? פונה, שואלת אותנו, מה אני צריכה לעשות? לפנות עכשיו לעורך הדין, לעורך דין, אני צריכה לבזבז כסף? הרי מה, כל הפנייה לנציבות היא חינם. אני לא אמורה לבזבז כספים, לא על זה. זה בכלל לא הליך עיקרי בבית משפט, זה הליך חיצוני. למה אני צריכה עכשיו לבזבז כספים? אז אמרנו לה, תפני אלינו פניות, אם יש לך בעיות, בדיוק כמו שאנחנו אומרים לכם. תפנו את הפניות, הרצף של הפניות, ואותה אחידות בפניות, גם אם מדובר במקרים שונים, המגמתיות כנגד בעלי ובעלות דין שאינם מיוצגים, ובכלל לא משנה באיזה סוג של תלונות, היא זו שתראה ומראה על השיטתיות, ולכן אנחנו פה.